עכשיו שאנחנו נמצאים לפני הגאולה וכולנו מתפללים ומקווים שהגאולה תבוא ברחמים ובחסדים ובמהר בלי צער לעם ישראל, אבל ידוע מחז"ל שלפני הגאולה בעקבתא דמשיחא יש ניסיונות מאוד גדולים. כיצד אנחנו יכולים להמתיק את הניסיונות האלה? אומרים חז"ל, על ידי תורה וגמילות חסדים. ככל שאדם זוכה, כל אחד לפי יכולתו, לפי מקומו, לפי מצבו, להתחזק בלימוד התורה, וגם כשאי אפשר ללמוד תורה, להשתדל לעשות חסדים. ועל גמילות חסדים, הגמרא אומרת, אחד המרבה ואחד הממית, ובלבד שיכוון ליבו להבינו שבשמיים. פירוש הדבר, גם אם אין באפשרותנו לעסוק הרבה מאוד בגמילות חסדים, צריך לדעת כל דבר, אפילו קטן, שאדם עושה והוא מכוון לשם מצווה של לעשות חסד עם השני, על ידי זה עוזרים לנו משמיים שהאיסורים של העקבתא דמשיחא יתבטלו מעלינו ויתמתקו הדינים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.